במצב שלנו כל משחק הוא משמעותי מאוד. אנחנו בפיגור. אנחנו בפיגור גדול, וגם אם ננצח את הפועל תל אביב, זה לא יספק אותי מספיק, כי אנחנו בפיגור ואנחנו צריכים להשלים את הפיגור הזה. תראה, הפועל תל אביב קבוצה טובה, ואנחנו אמנם מבחינת נקודות עד עתה לא צפרנו, אנחנו רחוקים ממה שאנחנו אמורים לצבור, אבל לבוא לבלומפילד אנחנו נבוא כדי לנצח, ללא ספק. אני רואה שינוי מבחינת קודם כל משחק ההגנה שלנו. תיקחו את הארבעה משחקים, קודם כל שני משחקים אחרונים לא ספגנו, ושני משחקים הקודמים לפני כן ספגנו גול אחד בפנדל וכל גול אחד עצמי. אז זה מאוד חשוב. עכשיו אני מקווה מאוד, אני מאמין שגם משחק ההתקפה שלנו ישתפר, ואני מאמין גם כן שאחרי הניצחון הראשון שלנו נגד הפועל רמת גן אז ישתחרר משהו והקבוצה תתחיל לצבור תאוצה וגם נקודות. אני מאוד מאמין שהניצחון הקשה הזה, שהוא לא היה קל נגד הפועל רמת גן, עם כל מה שהיה שם במשחק הזה, עם כל ההרחקות וזה, זה משהו שהשתחרר. גם הרבה שחקנים חדשים נמצאים היום גם בהרכב שלא היו בתחילת השנה. זה ייתן דחיפה אחרת והקבוצה תתחיל לראות כמו שרוצים שהיא תראה. אלון תורג'מן שיחק כמה? שני משחקים רצוף? יכול להיות שהוא ישחק גם את המשחק השלישי הבא בהרכב. סך הכל אני מאוד אוהב את השחקן הזה, אני מחזיק ממנו, אני חושב שהוא שחקן מאוד מוכשר. בכלל יש לנו חלק התקפי, שחקנים שהם מסוגלים בטח להרבה יותר מה שהם נתנו עד היום. מבחינת התפקיד של אביחי, אביחי בדרך כלל כל השנים האחרונות שיחק כקשר אחורי במערך של שני קשרים אחורים, 1-50-50, שהוא היה יותר אחורי אביחי, ב-4-4-2. אני לאורך כל העשר שנים שלי שאני מאמן, אני משחק עם 4-3-3. 4-3-2-1, 4-3-3. אפשר לפרוט את זה אם זה אחד מתחת לשני החלוצים או שניים מתחת לחלוץ אחד. השלישייה של האמצע שלי בנויה בצורה כזאת שיש קשר אחורי באמצע, יש קשר אמצע ימין וקשר אמצע שמאל. כאשר האוריינטציה שלהם, של אחד מהשניים, יכולה להיות גם הגנתית, כמו במקרה של אביחי עדין. עכשיו, אביחי עדין מספיק בוגר, כדי לדעת להתאים את עצמו גם לזה, ויהיו משחקים שהוא ישחק באמצע. כרגע, כשאני לוקח ואני בוחן את כושר המשחק של השחקנים, אז אני משתדל להתאים את השחקנים הטובים שנמצאים בכושר הטוב יותר, ולמצוא להם את המיקום. יכול להיות שפה ושם זה לא הכי מתאים, אבל אפשר להפיק מזה עדיין יותר ממה שהיה קודם. ולדוגמה, אני ציינתי בתחילת דברי את הנושא ההגנתי. הרי בחודש הראשון, ארבעה משחקים הראשונים, ספגנו הרבה שערים. וכשהתחלנו לשחק עם שחקנים קצת יותר, גם עם אביחי באמצע ימין, אז פתאום כבר הקבוצה נהייתה הרבה יותר, גם דקל שהצטרף, הקבוצה לא רק שלא סופגת, כמעט לא מגיעים נגדנו למצבים. אז מבחינה הגנתית זה ייצב אותנו, עכשיו נמצא את הפתרונות מבחינה התקפית. והשבועיים האלה של הפגרה עזרו לנו שהם יתאקלמו עוד יותר טוב, גם מבחינה חברתית, גם מבחינה מקצועית, מבחינת הכרה גם כן בין השחקנים בתיאום. לא קל לי להושיב שחקנים מאוד דומיננטיים ביציע, ולא קל לי להושיב שחקנים מאוד דומיננטיים בספסל. אבל זה טבעו של סגל רחב וטוב. ואם נחליט לעשות שינויים בינואר, נחליט אותם בינואר. אבל מי שאני לא אבחר, מי שאני אבחר ל-18, תמיד תשאלו אותי על אלה שלא, וגם על אלה שיושבים בספסל, כי שחקנים טובים. שלא היו לי את הארבעה שחקנים האלה שצירפנו. למה אתה לא מחזק? למה אתה לא מתחזק? למה אתה לא מתחזק? איפה הקשר האחורי? איפה זה? אז הנה, התחזקנו, עכשיו תשחרר, תשחרר, תשחרר. אז עזוב, זה לא גורם לשום בעיות. זה חלק מהזה, אמנם לא קל לי לבחור את ה-18, אבל זה משהו שאני רוצה. אני מעדיף את זה מאשר שלא יהיו לי הרבה שחקנים בסגל. כי באמת, כשלא היו שחקנים, שאלתם למה אין שחקנים. כשאני מביא שחקנים, אז אתם שואלים, מתי אתה משחרר שחקנים? אז בואו, תנו לי שיהיה לי כמה, שיהיו לי עוד חמישה שחקנים בכירים גם כן פה, ושתהיה פה תחרות שהדשא פה יבער מהתחרות שלהם. ואז שאני אבחר, לא יהיה לי קל, אבל אני אדע, אני אסתדר גם עם העובדה הזאת. זו הדרך.